בכל פורום, בכל וואטסאפ, בכל דיסקורד, כולם מדברים על התיקון שעומד להגיע. בווידאו הזה נשים את הכל בפרספקטיבה, ויהיה איש משוגע אחד, אני, שיגיד שברוב המניות שאני מחזיק, התיקון כבר קרה, ואני מחכה ממש לעוד יום יומיים שהכל ישתנה ויהיה ירוק. אז וידאו שיעזור לכולנו להבין, 1. מה עושים? 2. איך להיערך? 3. לבדוק טוב טוב את התיק שלנו, לשים תוכנית פעולה. בקיצור, מלא מלא דברים. מוכנים לזה? קדימה! מתחילים! אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם וברוכים הבאים לכל המצטרפים החדשים. אני מיכה מאמריקה, מביא לכם את כל מה שקורה בצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שתראו בווידאו הזה זו דעתי בלבד, היא אינה המלצה לפעולה, אני לא יועץ פיננסי, אלא רק דמות ביוטיוב. וכדי להגדיל את הקהילה, בעיקר את הווידאו הזה, להראות לכמה שיותר אנשים, כי אני בטוח שיש עוד ועוד אנשים שמודאגים ולחוצים כמונו. זה יהיה ממש אחלה, אם אחרי שתצפו בו ותיהנו בו, תלחצו על כפתור הלייק, תשתפו אותו עם החברים. כמובן, אם אתם לא רשומים לערוץ, זו הזדמנות מצוינת להירשם לערוץ, וליהנות מהתכנים, בין אם מהווידאו הזה, ובין אם מעל 100 וידאוים שונים שיש בערוץ. The market, the stock market in particular, is going to have a lot of problems. We're going to have a very sharp correction, I suspect, in the next few weeks. טוב, תיקון! כולם מדברים על תיקון, גם בערוץ הזה דיברנו על תיקון, אמרתי שלא תהיה נפילה ואני עדיין עומד מאחורי הדברים שלי שלא תהיה נפילה. אבל בווידאו הזה אני הולך לגלות לכם משהו חדש שלא סיפרתי לכם עד היום, כי האמת להגיד, נפל לי הסימון אתמול. כבר כמה וכמה זמן, אני חושב בין שבועיים לארבעה שבועות, שהנסדק וה-S&P שוברים כל יום C. מי שראה את הווידאו הקודם, גם כן דיברתי על זה שה-S&P כל הזמן ב-all time high ושוב all time high ושוב all time high. מצד שני, חלקנו, רובנו, כל אחד בהתאם לתיק שלו, לא רואים את ה-C'ים האלה, רואים רק אדום כבר שבועיים, כבר ארבעה שבועות, מניות יורדות, יורדות, כל הזמן חפשים עוד תמיכה ועוד תמיכה ועוד תמיכה. ופתאום אתמול נפל לי הסימון בעצם ללמה המצב הזה נוצר. אז בואו דבר ראשון, לפני שנתחיל בכל ההסבר על המניות, בואו נראה ממה מורכב ה-S&P. אז כשאנחנו מדברים על ה-S&P 500, אנחנו יכולים לראות שהוא בעצם מורכב מאוסף של כמובן 500 החברות הגדולות ביותר, בכל התחומים השונים בבורסה, אבל שימו לב למשקל שמקבלת, אני אקטין רגע את העיגול פה, שמקבלת כל חברה ב-S&P. למה זה חשוב? כי בעצם בשבוע, שבועיים האחרונים, מי שזוכר גם בתיק ה-10,000 שלנו ובכלל, ראינו שמניית אפל עולה, מניית מייקרוסופט עולה, אמזון עולה, פייסבוק עולה, שימו לב, כל מניות הפאנג. דרך אגב, אפשר גם להוסיף את ברקשייר האתאווי בפנים, אתם יודעים למה? כי מי שזוכר ברשימת המניות, מי מחזיקה 25% או 40% אפילו, בתיק של ברקשייר האתאווי, אפל, זאת אומרת שאנחנו בעצם כוללים את אפל. אם סוכמים את כל המשקל הזה ביחד, ובואו נעשה את זה, זה יש בערך 12 ועוד 6, זה 18, 20, 23 או 24% מה-S&P 500 מושפע מ-6 או 7 חברות שונות. ובגלל שהם עלו, ה-S&P 500 המשיך לעלות. דרך אגב, זה שכל האחרות, רגע נעיף פה את המודעה שקפצה לנו, זה שכל האחרות ירדו, או חלק מהאחרות ירדו, לא השפיע בצורה משמעותית כמו שהם השפיעו. אז בואו נלך ונראה את זה רגע בגרפים, ונבין עוד יותר לעומק בעצם למה המניות שלנו ירדו, ואילו ה-S&P המשיך לעלות. אז אם אתם זוכרים, זה גרף ה-S&P או הספי שעוקב אחרי ה-S&P. למה זוכרים? כי אני מראה את זה בדרך כלל כשאנחנו עוברים בסקירות השבועיות ומדברים, וגם על התיקונים בבורסה. שימו לב את ה-S&P ביחס לממוצע 50 יום אחורה, אנחנו רואים שהוא מתוח, כמובן ביחס ל-100 יום הוא בכלל לא מתקרב אליו, ו-200 הוא מאוד מאוד רחוק ממנו. ה-QQQ, שהוא הנסדק, שהוא בעצם עוקב בעיקר אחרי הטכנולוגיה, שימו לב גם הוא כמה רחוק הוא מהממוצע של ה-100 יום, היום כבר פחות מ-8.5%, כשצילמתי את הווידאו פעם קודמת הוא היה 8%, היום הוא 7.5%, מהמדד הזה. זאת אומרת שהנסדק וה-S&P התרחקו מאוד
מהממוצעים הנעים שלהם, ואנחנו יודעים שמניות אוהבות או מדדים אוהבים לחזור לממוצעים הנעים שלהם. למה הם התרחקו כל כך? שימו לב לאפל. שימו לב איפה אפל נמצאת, תסלחו לי פה על הקווים, זה קווי תמיכה והתנגדות, שימו לב איפה אפל נמצאת ביחס לממוצעים הנעים שלה. לא משנה אם נסתכל על ממוצע נע 50, או ממוצע נע 100, או אפילו ממוצע נע 200, אם נמדוד את המרחק שלה מאיפה שהיא נמצאת ביום חמישי, לבין הממוצע הנע הרחוק ביותר, נגיד ממוצע הנע 200, יש 14% מרחק בין איפה שהיא נמצאת לממוצע הנע. זה אומר שאם יהיה תיקון בשוק, מי תירד באחוז, עכשיו אני לא יודע אם היא תירד את כל ה-14, אולי היא תירד קצת פחות וכולי, אבל מי יש לה סיכון יותר גבוה לרדת? נכון, למניית אפל. בואו נראה את אמזון. גם אמזון שהתלהבנו שפרצה את הריבוע שהיא הייתה, שימו לב, התרחקה מהממוצעים הנעים שלה, ואנחנו יודעים שהיא משפיעה מאוד חזק גם היא על ה-S&P 500, וגם לה, לממוצע הנע, יש מרחק של כמעט 7%, לממוצע הנע 50, לממוצע הנע 100 יש 9%, ולממוצע הנע 200 יש 10%. זאת אומרת שגם אמזון, אם היא תרד, היא, כמובן כשהגורילות האלה, שמשפיעות מעל 20% על ה-S&P, אם הם יתקנו, אנחנו נראה פתאום את כל ה-S&P יורד. עכשיו, מה קרה במקביל לזה ששימו לב, כל מניות הפאנג הלכו ועלו, פאנג זה פייסבוק, אמזון, אפל, נטפליקס, גוגל, והרבה פעמים אני מוסיף גם את מייקרוסופט פנימה. מה קרה בזמן שהם עלו, או איך אנחנו מסבירים את זה שה-S&P ירוק והתיק שלנו אדום? אז בואו נתחיל רגע ונלך למניות בכלל שאני לא מדבר עליהם הרבה. מניות התיירות. בואו נלך למניות הקרוזים. שימו לב מה קרה, בואו נעיף פה את הקו של קו המגמה הזה. שימו לב מה קרה למניה של רויאל קריביאן, RCL, מאז הפיק האחרון. בואו ניקח ונמדוד. שנייה. מאז הפיק האחרון שהיא הייתה בו בשני ליוני, שימו לב כמה היא ירדה. היא ירדה 25%. תגידו, זה לא תיקון? תיקון. בואו נראה את CCL, אותו תחום, אותה צורה. בואו נמדוד גם אותה. ירידה של 30%. תיקון, חתיכת תיקון היא חטפה. עכשיו, זה כל זה קרה בשבועיים שלושה האחרונים, מתחילת החודש. זאת אומרת, התיקון כבר קרה או כבר קורה. נורוויג'ן, אותו סיפור. בואו נלך לחברות התעופה. אמריקן איירליין, שימו לב. ירדה ב-22%. יונייטד ירדה ב-22%. עכשיו כן, אפשר לבוא ולהגיד, אוקיי, מיכה, תיירות זה בגלל הווריאנט, הדלטה וריאנט. אוקיי, אותו דבר קרה דרך אגב ל-LUV, מי שפה שאל אותי על LUV, שימו לב מהפיק של האח לפני חודש וקצת, לאיפה שהיא נסחרת ביום חמישי, 20% ירידה. עכשיו בואו נעבור מניות אחרות, מניות הקנאביס, שבכלל קיבלו חדשות מצוינות השבוע, שקנאביס הולך להפוך חוקי ברמה הפדרלית. שימו לב את הירידה, Go Generation. רק בימים האחרונים ירדה ב-25% בשבועיים שלושה האחרונים. טילריי, שראינו שגם היא קיבלה חדשות מעולות. בואו נסדר פה את הזום שלה. שנייה. גם היא ירדה מהפיק. כל הדרך 37%. דראפט קינג ירדה מתחת לממוצע 200, היא כבר לא זוכרת איפה ממוצע 200. וככה אם נעבור על כל המניות השונות שאתם יכולים לראות פה ברשימה מצד ימין, בין אם זה מניות אנליטיקס, כמו פלנטיר, תראו את הירידה, ועכשיו היא מצאת התמיכה. קנה לניו, תראו את הירידה. קנה לטזלה, תראו את הירידה, וכולי וכולי. הרבה מאוד מגזרים וסקטורים חוו כבר את הירידה. ירידה של בין 10% ל-20%, לפעמים אפילו 30%. אז מה עושים? וכדי לדעת מה עושים, בעצם לקחתי והכנתי רשימה של מה אני הולך לעשות. והנה, שמתי אותה פה על שקף אחד כדי שגם אני תמיד יהיה מולי שאני אזכור. דבר ראשון זה לא להיכנס לפאניקה. לזכור שהירידה הזאת היא בסך הכל, השוק נותן לנו הזדמנות, מה לעשות? לקנות בזול יותר. הדבר השני, ודיברתי על זה גם בווידאו הקודם, זה להתכונן, להכין את המזומן.
אם יש לכם מניות שגם ככה אתם לא בטוחים בהם, יש לכם משקעות שגם ככה אתם לא בטוחים, זה בסדר לצמצם אותם, להכין מזומן. למה להכין מזומן? כי הירידות האלה מהוות הזדמנות מעולה בשבילנו לתפוס את המניות שאנחנו רוצים במבצע. הרי מה זה ירידה על חברה שאני אוהב? מה זה ירידה במניה שאני אוהב או שאני רוצה להשקיע בה? זה סך הכל מבצע. וכמו שאמרתי בווידאו הקודם, וול סטריט זה המקום היחיד שיש בו מבצעים ואנשים לא עומדים בתור. אנחנו נהיה יותר חכמים, אנחנו נחכה למניות שאנחנו אוהבים, ועוד מעט נראה מה זה אומר לחכות להם במחירים שאנחנו רוצים. אז כמובן הדבר הבא, להכין רשימת קניות. תעשו לכם watch list, תרשמו את המניות, תראו האם המניה מתחילה לתקן כלפי מעלה. אם כן, זאת הזדמנות מצוינת, בואו ניכנס פנימה. לקבוע באיזה מחיר מתאים לכם לקנות אותה. אני לא אוהב, אני כבר אמרתי את זה גם בווידאוים קודמים, אני לא יודע לתפוס את התחתית, לא יודע. לפעמים אני אקנה ב5% יותר גבוה מהתחתית, אני לא יודע לתפוס את התחתית. אני כן יודע לקבוע מחיר שאני מרגיש איתו שהוא מחיר טוב ביחס לרמת סיכוי סיכון שאני שם למניה הזאת. כמובן להסתכל על השוק, לראות האם הספאי עדיין מתנהג בצורה שהוא מתנהג, האם השתנה הכיוון, האם הסקטור שאני רוצה להיכנס אליו פתאום נהיה ירוק ולא נהיה אדום. כמובן לבצע ברגע שמגיע מחיר הקנייה שאני מחפש, ולשבת אחורה וליהנות. בסוף השמיים לא נפלו, הם כבר נפלו לפני שנה. היה קוביד, ראינו איך זה התרסק, תיקון הוא לא נפילה. אוקיי, אז מה זה אומר? דבר אחד שרציתי להראות לכם, באיזה מחיר קונים או איך יודעים. אז בואו נלך חזרה לגרפים, בואו ניקח חברה כמו, בואו ניקח את RCL דווקא, נלך לחברות שבדרך כלל אני לא מסקר, חברת RCL, אוקיי, רויאל קריבים, קריבים, נזיז אותה לפה. הקו האדום זה ממוצע 200 הימים האחרונים, סליחה. מניות מאוד אוהבות להגיע חזרה לממוצעים שלהם. זאת אומרת שאם עכשיו היא מתחת לממוצע 200 יום, זה אומר שהיא במחיר זול יותר ממה שהיא הייתה לפני. דרך אגב, אני גם יכול לראות מה היה הפיק שלה. האם אנשים לא ייצאו לקרוזים? שבכל זאת שאני מעריך שדלטה וריאנט עוד יהיה משמעותי, ולכן אני לא רוצה להשקיע בסקטור התיירות. אבל נגיד אני לא חושב ככה, ואני כן רוצה. אני אחפש איפה יש לה תמיכה. איך אני יודע איפה יש לה תמיכה? יש כמובן את האפשרות לשים את הברים האלה למי שמנוי בטריידינג ויו. מי שלא מנוי, אני אסתיר את זה. אני אראה, כי שואלים אותי הרבה פעמים, יש אפשרות להוריד את ווליום פרופייל, ואז אמנם לא נראה יפה באותה צורה, אבל זה מציג את אותו דבר. שימו לב שפרופיל הווליום מראה שהיא כרגע נמצאת באזור תמיכה, אפילו קצת מתחת לאזור תמיכה. זה אומר שבמקרה של רויאל קריבים, כרגע היא נמצאת במחיר שלפחות מבחינתי, אם הייתי רוצה להתחיל בפוזיציה, יכול מאוד להיות שהייתי קונה קצת, מחכה שהיא תתקן כלפי מעלה, ואז מגדיל את הפוזיציה. בואו ניקח חברה אחרת, נוריד רגע את האפור, כי לי כן יש מנוי, אז אני יכול להציג את זה בצורה יותר צבעונית הזאת. בואו נלך לסקטור אחר, סקטור התעופה. בואו ניקח את LUV, אוקיי? מניה שכבר דיברנו עליה פה בערוץ, נמחק על את הקו תמיכה. ונסתכל LUV, שימו לב, היא נעצרה כמה פעמים במחיר הזה, מחיר 49.59, אני יכול לראות פה פעם אחת, פה פעם שנייה, פה פעם שלישית. זאת אומרת שאם אני אמתח קו, אני יודע שיש לה תמיכה באזור 49.47, נכון? זה לא אומר שהיא תגיע לפה, אבל זה אומר שיש לה תמיכה שם. דרך אגב, שימו לב איפה היא כרגע נעצרה. נסדר פה את הזום. זוכרים דיברתי שמניות אוהבות את הממוצעים הנעים שלהם? נעצרה על ממוצע 200 יום. זה אומר שאני רואה שיש לה תמיכה יחסית טובה באזור הזה. שוב אותו סיפור, אם הייתי רוצה להיכנס לפוזיציה ב-LUV, במקרה שלי כבר יש לי, כנראה הייתי מתחיל את הפוזיציה פה, מחכה לתיקון כלפי מעלה ומתקן. למה אני חושב שיהיה תיקון כלפי מעלה? כי בסוף הכסף שייצא מאפל, וייצא ממייקרוסופט, וייצא מגוגל, וייצא מפייסבוק, וייצא מכל הפאנג ונווידיה וכולי, לאן הוא ילך? הרי שוק ההון זה המקום שנותן את התשואה הכי טובה היום. אנחנו רואים את האג"ח ל-10 שנים, נותן פחות מ-1.5%, זה כלום. ולכן, כשהמשקיעים רואים אפסייד, לחזור חזרה, עזבו לשיאים חדשים, ל-all time high, או להי שלה, 24% תשואה פוטנציאלית, ברור שהכסף יעבור לפה. זה דוגמה אחת. בוא נלך למניות, בעצם נלך ל-ARK-K. ARK-K זה ריכוז של הרבה מאוד מניות צמיחה. תראו מה קרה ל-ARK-K אך בשבוע וקצת האחרונים. ירדה ב-12%. זאת אומרת שכל מקבץ המניות מתחתיה, מטזלה לדראפטקינג, לפייפל וסקוויר וכל אלה ירדו גם כן.
יכול מאוד להיות שזה נותן לי אינדיקציה טובה שיש פה הזדמנות קנייה. ולכן שוב אותו סיפור, שימו לב, נוגע בממוצע הנעה, אני מתחיל פוזיציה ונכנס פנימה. מה שאני עשיתי, כמו שאתם רואים, הכנתי לי פה רשימת מעקב, הרבה מניות שחלקם יכול להיות שאני אכנס וחלקם יכול להיות שאני אבחר לא להיכנס, ממרה שאולי אני אגדיל את הפוזיציה, למייקרון, לפאסטלי, לבנק, אפילו הבנקים דרך אגב, אם נסתכל, אם אתם זוכרים שאמרתי שדווקא הבנקים תפקדו יפה, שימו לב את JP Morgan שהציגו תוצאות מאוד טובות מהשיא שלהם, 8%, בנקים שנותנים דיווידנדים, שעולים כשהריבית עולה, למה הם ירדו כרגע? כי הריבית עוד לא עולה, מה, היא לא תעלה? כולנו יודעים שהיא תעלה. ולכן יש כל כך הרבה הזדמנויות כרגע, כל מה שצריך, תכינו לכם רשימת מעקב, תקבעו באיזה מחיר מבחינתכם, זו הזדמנות טובה להתחיל, תתחילו בפוזיציה קטנה, 20%, 30%, לפחות זה מה שאני הייתי עושה, זה לא המלצה כמובן, זה רק דעה, פוזיציה קטנה, תראו שהכיוון משתנה, שהכסף מתחיל לזרום למניות שאתם אוהבים, ותוסיפו עוד ועוד, זאת הדרך הנכונה ביותר, לפחות בעיניי, התיקון כבר, להערכתי, לפחות במניות שאני מחזיק, די קרוב לסיומו, הם ירדו בין 20-30% חלקם, חלקם ירדו קצת פחות כמובן, ולכן עכשיו אני ממש ממש מחכה ליום או יומיים ירוקים, ואני הולך לשפוך הרבה מזומן פנימה, כי בעיניי לפחות החברות שאני רוצה להשקיע בהן, המניות שאני רוצה להשקיע בהן, מתחום התיירות, דרך תחום הטכנולוגיה, הפינטק, נמצאים כרגע במבצעים, איפה עוד תמצאו ב-25% הנחה על, על, מבצע, על, על מניה שאתה אוהב, או את אוהבת, או על חברה שאת אוהבת? דרך אגב, סקטור שלא הראיתי פה, והוא גם כן נמצא במבצע, או סקטור האנרגיה, OIH, שאני כל הזמן מדבר עליה, אתמול, באחת התוכניות, אחת הטריידריות, שהיא דווקא טריידרית הכי שמרנית בעולם, אמרה, OIH נמצאת בנקודה מאוד מעניינת, והיא בוחרת אותה כפיינל טרייד שלה. You know the time, time for your final trades. Let's kick it off with Tim Seymour. Tim. Yeah, I'm buying cannabis stocks. Again, I'm long the sector via my cannabis ETF, but this weakness is to be bought based upon capital coming into the sector as the guards come down. Karen. Yeah, maybe it's in your honor, Brian. The OIH to me seems oversold here. I think there's a bounce in the near future. You could buy it right here with a tight stop of 199. Tom Lee would agree. Dan? Yeah, I don't like Karen's banks, but I do like a neo bank. It's SoFi. I liked it higher. I liked it here. I added to it. And Guy. MetLife, Brian. אז בקיצור, יש המון המון מבצעים. תכינו לכם רשימת קניות, תראו מי ירד הכי הרבה. ולפחות אני יכול להדכן שאני בנקודת הזמן הזאת דווקא מתרחק ממניות הפנג. ממניות פייסבוק, אפל, אמזון, נטפליקס, גוגל ומייקרוסופט אני מתרחק, לא כי הם לא חברות טובות, הם חברות מעולות, אבל בנקודת הזמן הזאת להערכתי הם יעברו איזשהו תיקון, והם יעברו תיקון אז גם כל וול סטריט ירגיש את התיקון, כי ההשפעה שלהם מאוד משמעותית על ה-S&P, אבל כיוון שאני לא משקיע ב-S&P, אני משקיע בחברות ספציפיות, זה פחות ישפיע. אז כרגיל חברים, אני מקווה מאוד שסיפרתי לכם פרספקטיבה נוספת על מה קורה בשוק, על איך אני רואה את המצב. כמובן, לא היה פה שום דבר שהוא המלצה, אלא רק דעתי ואיך אני פועל. אם נהניתם, אני מאוד אשמח שכמובן, תחצו על כפתור הלייק, תרשמו לי פה בתגובות, אם זה עשה לכם שכל, או שמדובר באיש משוגע, שהרעיונות שלו פשוט עזועים, גם זה יכול להיות. תרגישו חופשי לרשום מה שאתם רוצים. כמובן, אם זה הוסיף לכם ערך, אני בטוח שחברים שלכם ישמחו גם לקבל את זה. בכלל, תביאו את החברים שלכם שגם ירשמו לערוץ. ככל שיותר אנשים יקבלו את הידע הזה, הם יוכלו לקבל החלטות יותר רציונליות, יותר הגיוניות, וככה גם יוכלו ליהנות מהאושר הזה והשפע הזה שנקרא וול סטריט ובכלל מניות. וכרגיל חברים, עד הווידאו הבא. יאללה ביי.